להתחיל מחדש, איתי חיים רוטר, בכל יום שלישי ב-10 בערב, ברדיו החיים הטובים. בתוכנית נדבר על זוגיות ויחסים בין אישיים. ערב טוב חברים וחברות, ערב טוב גבירותיי ורבותיי, ואני שמח שאתם איתי כבכל יום שלישי בשעה 10 בערב, והערב, כמו בכל תוכנית, וכמו ששמענו בפתיח, אנחנו נדבר על זוגיות ויחסים עם האורחת שלי הערב בתוכנית, ליבי אברמוב, שיפור יכולות מכירה. איתה ננסה לברר על הקשר בין יכולת למכור ליצירת מערכות יחסים. ערב טוב, ליבי. ערב טוב, חיים, איזה כיף להיות פה. איזה כיף שאת פה איתי. תודה. אני רוצה רק להזכיר למאזינים שהטלפון שלנו באולפן הוא 03-603-2131. אני חוזר, 03-603-2131. אתם מוזמנים לעלות לשידור, לשאול שאלות, הצעות, תגובות. אתם יכולים גם להיכנס לפייסבוק שלנו, www.facebook.com/o, אלכסון אם תרצו, יחסים 2, אגב יחסים עם Y. וכמו בכל תוכנית, גם היום אני רוצה להציג את המוטו שלי, והמוטו שלי אומר, החיים שלנו בבסיסם פשוטים. אבל מה? אנחנו אלופים בלסבך אותם. ואיפה כל זה קורה? בין האוזניים שלנו, במוח, בראש. לגמרי. אבל הבשורה היא בכל זאת, שאם אנחנו יכולים לסבך את החיים שלנו, ככה אנחנו יכולים ללמוד, ואני מדגיש את המילה, ללמוד לפשט אותם. עצוב שאנחנו צריכים ללמוד לעשות דברים בפשטות. אז זה המוטו שלי. ליבי, מה המוטו שלך? המוטו שלי זה כל אדם שרוצה לקבל אהבה, ובסופו של דבר כולנו רוצים לקבל אהבה, לא מכירה מישהו שלא רוצה לקבל אהבה, ללמוד להקדים לתת אותה. ככל שתקדים לתת אותה לצד השני, תקבל כפליים. יפה. בסדנה שלך שבה השתתפתי וגם נהניתי וגם יצאתי עם תובנות, אפילו כלים, שמעתי מפיך משפט שאומר, אנחנו לא מוכרים, אנחנו יוצרים מערכות יחסים עם הלקוח. וזה בעצם יצר אצלי את הקישור לנושא, נושא השיחה שלנו, והצעתי לך להיות אורחת שלי בתוכנית, ואשמח אם תציגי את עצמך קודם כל, ותרחיבי על הנושא לטובת מאזינינו, איך נעשה מכירה במרכאות, כן או לא במרכאות, טובה של עצמנו בדייטים ובכלל. בבקשה, ליבי. אז תודה. אז בהקשר הזה של מה שאמרתי קודם, אם נקדים לתת אהבה, נקבל אותה מיד בחזרה, זה המוטו שלי. המשפט הזה שאמרת ששמעת בסדנה שלי וחוזר על עצמו באופן רציף, גם בסדנאות, גם בקורסים, כי זה באמת האני מאמין שלי. לא לחפש לסגור עסקה, לחפש לפתוח מערכת יחסים. יפה. זאת אומרת, לבוא מהמקום באמת של נתינה, לתת משהו ולא לחפש תמורה. וברגע שאתה באמת מגיע ממקום נקי, ממקום של לראות מה אני יכול לעשות למען האחר, אתה מקבל תמורה הרבה הרבה יותר גדולה, והיא מגיעה גם הרבה יותר בקלות. אז כמו כן, גם במערכות יחסים, גם במחירות, אני לגמרי מאמינה בזה. לא לחפש לסגור משהו, אלא לגמרי לפתוח. ובמקרה שלנו, לפתוח מערכת יחסים. אז כן, אז אני אספר קצת על עצמי. אז מה? קודם כל, אני שמח לפתוח מערכת יחסים איתך. שלנו נפתחה כבר די מזמן, אני שמחה להמשיך אותה. נכון, ואנחנו ביחד נפתח מערכת יחסים חדשה עם מאזינינו. לגמרי. אז ככה, אז אני ליבי אברמוב, מאזינים יקרים, בת 32, 17 שנים במחירות. גאה ומרשה לעצמי להגיד שאני מומחית בתחום. אפשר להגיד אפילו חיים שהמחירה הראשונה שלי, לא יודעת אם סיפרתי לך, הייתה ממש בגיל 13. כן, לא סיפרתי, אז אני אשמח לשמוע יחד עם המאזין. אני לא אשכח את זה, איזה יום אחד ככה החלטתי שאני תולה שלטים ברחובות, הלכתי לשכונה ספציפית בעיר המגורים שאז גרנו בבת ים, ותליתי שם שלטים שאני רוצה להיות מורה פרטית באיזושהי שכונה, שכונת מצוקה בבת ים, שידעתי ששם כנראה יש צורך. תראה מה זה, בגיל 13 כבר הבנתי. יפה.
והייתי נורא נורא ממוקדת, אמרתי, בטח שם, יש בעיות בבית, במשפחה, אז בטוח שם צריכים עזרה בלימודים, התלמידים הצעירים והקטנים. ותליתי שלטים, ומתלמיד אחד הפכתי להיות מורה פרטית של 20 תלמידים, ככה בגיל 13, מאוד גאה להגיד את זה היום. כלומר, היית גם תלמידה טובה מן הסתם. כן, מסתבר. ובשלב מאוחר יותר, ככה, לקחתי את המחירות, שזה תחום שאני נורא נורא מאוד אוהבת, די זורם לי בעורקים. הייתי מנהלת מחלקות מאוד מאוד גדולות בחברות גדולות בארץ, מחלקות מחירה. בשלב מאוחר יותר טסתי לארצות הברית בעקבות איזשהו סרט שהשתתפתי בו, ושם החלטתי להקים עסק פרטי משלי, חברה מאוד גדולה שישבה באריזונה, JCB Connection, חברת פרסום, שמנתה 50 סוכני מחירות. יפה. כן. ואז באיזשהו שלב, מה לעשות, העסקים הצליחו, אהבה קצת פחות, חזרתי לארץ, הרזתי את הדברים שלי, והחלטתי שזה מה שאני הולכת לעשות, זאת האהבה שלי, זאת התשוקה שלי, מחירות. אני לוקחת את כל הכלים שלי, את כל הניסיון, את כל הידע, ופשוט רוצה לתת אותו מתנה לאנשים אחרים. אני רוצה ללמד אנשים באמת איך לעשות אהבה עם מחירות. למכור באהבה, למכור בחיוך, למכור בכיף. לגרום לכך שהלקוחות שלך בעצם הופכים להיות החברים הכי טובים שלך. וזה מה שאני עושה היום. אני מאמנת לשיפור יכולות מחירה, עובדת עם המון בעלי עסקים, ממגוון תחומים, מעורכי דין ועד למאמני זוגיות ועד לחברות מאוד מאוד גדולות, רשת H&O, ששם הבאתי אותם לגידול של 300% במחירות, תוך תקופה מאוד מאוד קצרה. אז אני עובדת גם עם חברות, גם עם בעלי עסקים, עושה סדנאות, קורסים, וכמובן, אימונים אישיים אחד על אחד במחירות. יפה, רקורד מרשים. ואת כל הניסיון הזה באמת, אני רוצה לנצל אותו פה בשידור, ובעצם אנחנו יודעים שאנחנו, או לא כולנו מודעים, עד יודעת, אני יודע כי אנחנו מודעים לנושא, אבל אנחנו בעצם משווקים את עצמנו כל הזמן לכל אחד, אם אנחנו רוצים או לא רוצים. או אם תרצו את המילה הזאת מחירות, אז אנחנו מוכרים את עצמנו, בין אם זה בדייטים או בין אם זה בכל מערכות יחסים. ואם אנחנו כבר מוכרים, אז למה שלא נהיה אנשי מחירות טובים, נכון? לגמרי. אני באמת חושבת, לא חושבת, אני יודעת, שהרבה מאוד אנשים מגיעים אליי ואומרים לי, מה לי ולמחירות? אני עורך דין, אני רואה חשבון, אני כל תחום כזה או אחר, ואני בשורה התחתונה באמת אומרת את מה שאמרת, אני מחזקת את זה, שאנחנו עוסקים כל היום במחירות, בין אם אנחנו מבינים את זה, ובין אם לא, בין אם אנחנו רוצים להודות בזה, ובין אם לא. אישה מוכרת לבעלה, למה הוא עכשיו יזרוק את הזבל ולא היא? וילד בן 5 מוכר לאבא שלו, למה הוא ילך לישון בשעה 9 ולא ב8 כמו שהוא רגיל? והוא מוכר לו הפוך בחזרה, למה הוא כן ילך לישון ב8. אז הכל, הכל, הכל זה סביב מחירות. השאלה היא באמת, מי מוכר למי? נכון. וגם בעצם, מה אנחנו רוצים להשיג באמצעות המחירה, ואנחנו באמת נשתמש במילה הזאת היום, כי בעצם זאת המילה שמובילה אותנו בתוכנית הזאת, לטובת המאזינים, ואני הייתי רוצה לרכז את זה, ככה לתת דוגמאות קצת בנושא של דייטים. אגב, אני פחות אוהב את המילה דייטים, כי דייט זה כבר מלחיץ מעצם החשיבה על זה. אני אומר, זה יציאה לבילוי עם סיכוי. לגמרי. אנחנו, כן, אנחנו לא מתחילים, אנחנו יוצרים קשר, כן? זאת אומרת, או פגישה לשיחה. זה מקל בכלל בתודעה שלנו את כל הנושא, כי אנחנו כבר סבאי דייטים ויותר מוצלחים, פחות מוצלחים. ואת כמי שגם עדיין יוצאת לדייטים, אולי באמת תתני קצת למאזינינו טיפים של איך נמכור את עצמנו בצורה נכונה, ושנציג תוצאות טובות מהמפגשים האלה ומהשיחות שאנחנו מקיימים עם מי שאנחנו קובעים לבילוי עם סיכוי. אז כן, לגמרי. אז כן, כמו שאמרת, אני רווקה, ואני בהחלט מכירה את העולם הזה של הדייטינג. אני בוחרת, שוב, לקרוא גם לזה, לפתוח איזושהי מערכת יחסים. זאת אומרת, אני לא יודעת מראש למה לצפות. אני לא יודעת מראש האם תהיה שם קנייה או לא תהיה קנייה. במובן של האם המערכת יחסים תימשך או תיגמר בערב הראשון. אבל מה אני כן יודעת?
ואת זה אני רוצה ככה ללמד את המאזינים, לתת איזשהו טיפ ראשון. שכשאני יוצאת לדייט, כמו כשאני מגיעה לפגישה עסקית, ששם צריכה להתבצע מחירה, אני לא מגיעה שוב כדי לסגור עסקה. אני לא מגיעה עם התוצאה בראש, אני מגיעה לגמרי כדי לפתוח משהו, לפתוח מערכת יחסים. וכשאני אומרת את זה, אני מתכוונת, אני חושבת קודם כל מה אני יכולה לתת לצד השני, ולא מה אני יכולה לקבל. לצערי הרב, רוב האנשים מגיעים, והדבר האוטומטי שהם חושבים עליו, רגע, מה אני יכולה לקבל? מה הוא יכול לתת לי? אוקיי, אז אם אני בחורה, מה הוא יכול לתת לי? האם יש לו כסף? האם הוא, מה הסטטוס שלו? יש לו ילדים? אז זה לא מתאים לי, פחות תשומת לב אליי. במה הוא עובד? במה הוא מתעסק? מה הוא עושה? האם הוא נראה טוב? הוא לא נראה טוב? זאת אומרת, אני מיד, אנשים מיד מיד חושבים מה הם יכולים לקבל בתמורה, ואני באה ואומרת, לא. תחשבו בדיוק הפוך. תחפשו מה אתם יכולים לתת, כמו במחירה. איזה אהבה, איזה ערך, אמיתי, איזו מתנה אתם יכולים לתת לפרטנר, לזה שעומד מולכם. ומהר מאוד תגלו שדווקא מהמקום הזה אתם מקבלים הרבה יותר. זאת אומרת שגם אם לא תיווצר שם איזושהי מערכת זוגית ארוכת טווח, אתם מהר מאוד תגלו שפיתחתם איזשהו קשר שמאוד מאוד נעים להיות בו. בין אם זאת יכולה להיות מערכת יחסים עסקית, ובין אם מערכת יחסים זוגית. זה כמו בדיוק אותו דבר, כמו שמישהו נכנס לאיזושהי חנות, והוא לאו דווקא סגור על אם קנה שם או לא, אבל כאשר המוכר או מוכרת משאירים רושם טוב, אז גם אם הוא לא יקנה, הוא יכול להמליץ על המקום או על המוצר. לגמרי, לגמרי. אני כל כך מסכימה עם מה שאמרת עכשיו, כי אחד הדברים שאני מחנכת ומלמדת בקורסים שלי, זה לקרב כמה שיותר את הלקוח. באמת, לנסות להתחבר אליו ממקום אמיתי. לנסות לדבר על הכל חוץ מאשר על המוצר. לדבר על כל דבר שהוא, על מנת באמת להתקרב אליו, על באמת לפתוח שם איזשהו יחס בין אישי. כי בסך הכל כולנו אנשים, וכולנו רוצים להרגיש משמעות, כולנו רוצים להרגיש חשיבות, כולנו בשורה התחתונה רוצים לקבל אהבה. וכשאני נכנסת למקום מסוים ואני מרגישה שנותנים לי את האהבה, נותנים לי תשומת לב, נותנים לי את היחס האישי, אז הרבה יותר קל לי לקנות. אני הרבה יותר מתחברת מהמקום הזה. וכמובן, אותה השלכה יש על המפגשים שלנו, על היחסים הבין אישיים, בהחלט, בהחלט. אני רק אגיד בנוסף עוד משפט, עסקים בסופו של דבר עושים עם אנשים ולא עם עסקים. נכון. ולגבי מה שאמרת, הטיפ השני שלי זה להקשיב יותר ולדבר פחות. אנחנו נרחיב על זה, ליבי, ולא רק במשפט אחד, כי הוא משפט מעניין. אני רוצה גם שתתני קצת דוגמאות, אולי גם אני אתן קצת דוגמאות. אבל אנחנו נעשה איזושהי אתנחתא מוזיקלית. נוכל גם ללגום משהו, ואני רוצה להקדיש את השיר הבא למאזינינו, ולקשור אותו למה שחגגנו אתמול, יום האהבה. איזה יופי. ואתמול מי שחגג או מי שמקווה לחגוג את ה... בעצם אני חושב שכל יום זה חג האהבה, אם אנחנו מודעים לנושא של לתת אהבה. אבל בכל זאת, אני כתבתי פוסט שהייתי רוצה להקריא אותו פה ולקשור אותו לשיר הבא שאנחנו נשמע. לאהוב פירושו להכיר, להעריך ולקבל את בני זוגנו בשל מה שהינם, מבלי רצון לשנותם למה שהיינו רוצים שיהיו. לאהוב פירושו כבוד הדדי, חברות, כנות, פתיחות, סבלנות וסובלנות, יכולת הקשבה וההבנה, יכולת נתינה, כשם שהיינו רוצים אנו לקבל מבני זוגנו. לאהוב פירושו לתת מרחב מחיה לבני זוגנו, אפשרות להתפתח, להגשים עצמם, ובכך לגרום להם להעריך ולאהוב אותנו. מיטיבה לבטא זאת במילים יפות ובחוכמה, וירג'יניה סאטיר בשירה יחד. אני רוצה לאהוב אותך מבלי להצמד, להוקיר אותך בלי לשפוט, להתקרב אלייך בלי לפלוש, להזמין אותך ללא דרישות, לעזוב אותך ללא רגשות אשם, לבקר אותך בלי להאשים, לעזור לך בלי להעליב, ואם אפשר שגם אקבל זאת ממך, הרי אנחנו יכולים להיפגש ולהעשיר זה את זו באמת. והשיר שאני חושב שהוא הכי מתאים
ליום האהבה, זה יש בי אהבה והיא תנצח. אוי, איזה שיר. בואי נשמע. בין האפל הנסתר בעולמנו המר, אומרים שיש עוד תקווה, קוראים לזה אהבה ומחכים לבוא. בין האתמול העתיד, בין האוצר לתחתית, אומרים שיש עוד תקווה, קוראים לזה אהבה ומחכים לבוא. בין הבלבול האסון, תדעו שיש פתרון, קוראים לזה אהבה. בין הזיוף לאמת, בין כל מה שחי למת, ישנה אהבה. יש בי אהבה והיא תתעורר ותדע. יש בי אהבה והיא תנצח. יש בי אהבה והיא תתעורר ותדע. יש בי אהבה והיא תנצח. בין השפיות לשינה, בין הילדות לסקנה, אומרים שיש עוד תקווה, קוראים לזה אהבה ומחכים לבוא. בין האתמול העתיד, בין האוצר לתחתית, אומרים שיש עוד תקווה, קוראים לזה אהבה ומחכים לבוא. בין הבלבול האסון, תדעו שיש פתרון, קוראים לזה אהבה. בין הזיוף לאמת, בין כל מה שחי למת, ישנה אהבה. יש בי אהבה והיא תתעורר ותיגע. יש בי אהבה והיא תנצח. יש בי אהבה והיא תתעורר ותיגע. יש בי אהבה והיא תנצח. יש בי אהבה והיא תנצח, ברור, ברור. ועד כמה שהספקתי להכיר אותך, יש גם בך הרבה אהבה, ומאושר יהיה זה שיקבל אותה ממך. אוי, אז... תודה. בכל אופן, הייתי רוצה להמשיך את הקו הזה של באמת של הנתינה מול... מול מה אנחנו רוצים לקבל. הרבה פעמים אני נתקל גם תוך האימונים האישיים שלי, הרי אני מאמן גם את היחידים כאלה שעדיין לא ממש חוו זוגיות, או כאלה שחוו פרידות, איך ליצור
זוגיות חדשה ואחרת ממה שחוו קודם, כדי שבאמת ייהנו יותר. ולכן גם אני קורא לתוכנית שלי להתחיל מחדש, כן? לעשות איזשהו ריסטארט מחשבתי. גם אגב אני מאמן זוגות לשדרוג הזוגיות, זוגות שחווים משבר. איך ליצור זוגיות חדשה מבלי להחליף את בני הזוג. אז הרבה פעמים מה שאני באמת שמתי לב זה מה יצא לי מזה. כלומר, אנשים כל כך מרוכזים בעצמם, מה אני אקבל, מה ייתנו לי, או אפילו מדברים על התאמה, אז אני צריך למצוא מישהי מתאימה לי, זה כמו איזה סוג של בגד או משהו כזה, כן? וגם מניסיונך השיווקי והאימוני, וגם מניסיונך האישי במפגשים כאלה של, כמו שאמרתי, בילויים סיכוי ומפגשי שיחה, שיחת היכרות. באמת הייתי רוצה לשמוע ממך קצת טיפים, התחלתי לדבר על זה של נתינה וכו', אבל קודם בשיחה בינינו המקדימה, לפני שעוד נכנסנו לאולפן, דיברת על באמת לתת אהבה כבר מהדקה הראשונה. מהשנייה הראשונה, נכון. אני מבין את זה, ובאמת זה טבוע בי, אבל הייתי רוצה שתעבירי את זה למאזינים שלנו. אז בבקשה. כן, אז כמו שאמרתי, אפשר אולי לא להתאהב בשנייה הראשונה, ולא להרגיש שאנחנו אוהבים כבר בשנייה הראשונה. את זה לא, אבל מה שכן אפשר, זה לתת אהבה בשנייה הראשונה. לגרום לצד השני באמת להרגיש שהוא חשוב, שיש משמעות. ואיך אני עושה את זה? לא במילים, פשוט מאוד. מקשיבה. יושבת ומקשיבה. הרבה מאוד אנשים בדייטים, מה שהם עושים, חלק מתוך לחץ, חלק מהמקום של התחושה של, אוקיי, אני לא רוצה לבזבז את הזמן, אני רוצה לבדוק האם זה נכון עבורי, האם זה מתאים עבורי, ואז הם מגיעים לדייט בסוג של מבחן, מעבירים איזושהי, זה כמו אודישן, זה ממש אודישן לכל דבר, רעיון עבודה בדיוק, יושבים שם ממש, רק חסר, אתה יודע, דף ועת, ופשוט תרשמו את התשובות. נו, טוב, ספרי על עצמך, כן? לגמרי, אז אנשים יושבים שם ושואלים שאלות, ממש כמו רעיון עבודה לגמרי, זה סוג של חקירה, תחקיר, ואני אומרת, חבר'ה, במקום לעשות את זה, פשוט תיתנו לצד השני לדבר, אל תשאלו שאלות. אל תשבו שם ותשאלו שאלות ברציפות אחד אחרי השני, ואל תמהרו לדבר ולהציף על עצמכם ולספר את כל הקורות חיים שלכם. הדבר היחיד שצריך לעשות זה להקשיב. איך מקשיבים? עם הפה. איך? סותמים אותו. מאוד פשוט. אז מהשנייה שאתה נכנס או את נכנסת לרכב, עכשיו אני מניחה שאני גם מדברת לגילאים קצת בוגרים יותר, 30, 40 פלוס, 30 פלוס 40, אפילו 50. אז באמת להגיע לשם עם התחושה של מה אני יכולה לתת לצד השני, איזה ערך אני יכולה לתת לו, איך אני יכולה לגרום לו להרגיש נאהב, איך אני יכולה לגרום לו להרגיש משמעות, חשיבות, בזה שהוא יספר על עצמו, בזה שהוא ידבר על עצמו, ולתת באמת לצד השני לדבר, ויש לזה שתי יתרונות. אחד זה שהוא מרגיש את המשמעות והחשיבות, ושתיים, אני בצד השני מקבלת את המידע שכל כך רציתי. יפה. את אותו אודישן, את אותם קורות חיים שרציתי, זה כבר מגיע, אבל זה מגיע מהצד השני ולא ממני, אני לא דוחפת. את יודעת, ליבי, אדם, אנחנו מדברים פה על המילה אהבה, ולתת כבר אהבה מהרגע הראשון, ואחד הכלים שאני באמת מקנה למי שעוברים אצלי אימון, זה באמת איך לתשאל מבלי לתחקר, ואני חושב שאנשים מדברים בכיף גדול כששואלים אותם על האהבות שלהם, זאת אומרת, לא, אני לא מדבר על האקסים, אני מדבר על, למשל, מה את אוהבת בחיים, או מה את אוהבת, כשאנחנו שואלים את השאלה הזאת, מה את אוהבת, אז כל אחד גם, כשמדברים על מה אני אוהב, אני מדבר על זה עם חיוך. לגמרי, כי אתה מביע התעניינות, אתה מביע בצד השני, אתה גורם לו להבין שהוא מעניין אותך, כשאתה שואל אותי, ליבי, מה את אוהבת לעשות, מה התחביבים שלך, לאן בא לך ללכת, או כל מיני שאלות כאלה, אני מבינה מיד שיש לי משמעות בעיניך, שאתה... לכן להשתמש כמה שיותר גם במילה אהבה, כלומר, מה את אוהבת, כן? ולא מה את עושה, או כל זה. המילה אהבה היא דבר מרכך.
לגמרי. אתה יודע, גם בקורסים שלי אני מדברת על שפה חיובית לעומת שפה שלילית. ככל שנשתמש במילים חיוביות כמו אהבה, או אפילו המילה הפשוטה הזאת, כן. נכון, מה כן שנגיד, ולא מה לא. בדיוק, ככל שנגיד יותר את המילה כן במחירה, או בכלל בחיים, אנחנו בסוף התהליך נשמע את התשובה כן. עשו על זה ממש מחקרים דרך אגב, ובדקו את זה שממש בפגישות מחירה, ככל שתגיד את המילה כן, רוב הסיכויים שהלקוח גמרי. יגיד כן בסוף, וההפך עם המילה לא. זה עובד עם, על המיינד שלנו, כן, על הלא מודע שלנו. זה, יש הרבה אנשים שבאמת מתחילים להגיד את הדברים שהם לא אוהבים. אני לא אוהב את זה, ואני לא אוהב את זה, נכון. ואני לא אוהב, לא אוהב, לא אוהב, לא, אבל... תכלס, מה אתה כן אוהב זה. נכון. ולכן אני אומר, זה כמו שמישהו מתיישב ב, על יד השולחן במסעדה, ונותנים לו את התפריט. ובא מלצר, אומר, מה היית רוצה? הוא אומר, לא, זה, לא, זה, לא, זה, לא, זה. אוקיי, לא זה, אבל מה כן? כלומר, כשאנחנו מתרכזים בכן, אז כמובן, ושוב, עם שפה של אמפתיה ועם חיוך על הפנים, והקשבה, כמו שאמרת, ולא נשכח שיש לנו שתי אוזניים ופה אחד, אז קודם כל, לא סתם. לא סתם, לגמרי. בדיוק. אוקיי, ומה עוד את יכולה ככה... אז קודם כל, אני רוצה, אם כבר דיברנו על הקשבה, אז באמת לדייק את זה יותר. זה ממש 70% הקשבה, 30% דיבור, בין אם בדייטים ובין אם במחירות בכלל. ככל שנקשיב יותר לצד השני, נבין יותר מה הוא צריך, מה הוא באמת רוצה, והאם אני יכולה לספק לו את זה. לגמרי. הטיפ השני שהייתי רוצה לתת, זה באמת, כל פעם שאני יוצאת לדייט, או לאיזושהי פגישה, לא משנה כרגע אם הפגישה היא רומנטית או פגישה עסקית, לחשוב עם מה אני רוצה שהצד השני יצא. ממש להגדיר את זה כמטרה. וכשאני אומרת עם מה אני רוצה שהצד השני יצא, ממש להגדיר את זה במילה אחת. עם איזה תחושה? האם אני רוצה שהוא יגיד, וואו, ליבי היא חיננית? האם אני רוצה שהוא יגיד, וואו, ליבי היא חביבה? היא סימפטית? או אם אני בפגישה עסקית, היא מקצוענית? אגב, אני יכול להעיד שכל מה שאמרת זה נכון. תודה רבה. האם אני רוצה שהוא יגיד שאני מקצוענית, שיש לי ניסיון רב? זאת אומרת, ממש לדייק את זה ולהבין עם מה אני רוצה שהצד השני יצא. ואז מה שקורה לנו באופן אוטומטי, כשיש לנו את המטרה הזאת בראש, אנחנו מגיעים לפגישה, כשאנחנו עושים הכל, זאת אומרת, אם הגדרתי שהמטרה שלי עכשיו בדייט, שהוא יגיד שאני בחורה מאוד מאוד חביבה. אוקיי? או מלאת שמחת חיים. אז כל מה שיקרה לי בלי לשים לב במהלך הדייט, אני אעשה הכל במטרה להדגיש את זה. זאת אומרת, אני אפעל ואני בהוויה שלי אהיה מלאת שמחת חיים. ברגע שאנחנו... כי הגדרתי את זה כמטרה. נכון. אני יודע שברגע שאנחנו יודעים איך המיינד שלנו עובד, זאת אומרת, המודע שלנו, החלטות אנחנו מקבלים במודע, אבל בעצם זה הכל עובד על הרגש. ואז כמו, מה שאמרת זה בעצם כמו לתכנת את הלא מודע שלנו, שיספק לנו את כל הכלים ואת כל היכולת ביטוי וכו', ושפת גוף כזאת, שאנחנו בעצם נשדר את מה שאנחנו רוצים לשדר, כמו שאמרת. לגמרי, כי תחשוב על זה, אתה יודע מה מפתיע ומה מפליא אותי? אני רואה באמת הרבה אנשים, אם כבר אנחנו באמת מדברים על דייטים, מתארגנים לדייט, בוא נסתכל שנייה על הבחורה, אוקיי? גבר זה קצת פחות. אז הוא מתקלח, תכף מתגלח. תכף נבדוק אם זה פחות, מצד הגברי שלי. האמת שיש לו הרבה תרחה, אתה יודע, הוא מהצד שלא צריך להגיע לאסוף את הבחורה, אבל אני מתכוונת בהכנה. Okay. בהכנה עצמה הבחורה בדרך כלל מתאפרת, אוקיי? אחרי שהיא מתקלחת, אחרי שהיא מתבשמת, אחרי שהיא נמרחת בקרמים, היא מסדרת את השיער, היא בוחרת בגז, ואני לא צריכה לספר לך כמה זמן זה לוקח לנשים. זאת אומרת, יש את כל ההכנה הזאת, הוויזואלית, הפיזית. עכשיו אני מבין למה אומרים ברוך שלא עשה נישהו. אוקיי. תספר לי על זה. אני לפחות שעה, אם לא יותר, לפני שאני יוצאת מהבית. אז אני עושה את כל ההכנה הפיזית, הנראות שלי, איך אני הולכת להיראות, חיצונית. אבל אין שום הכנה מנטלית. אין הכנה בראש של רגע, שנייה. עם מה אני רוצה לצאת מהפגישה? עם מה אני רוצה שהוא יצא עם מהפגישה? עם איזה הרגשה, עם איזה תחושה, מה אני רוצה שהוא יחשוב עליי? זאת אומרת, זה הדבר הראשון שאנחנו צריכים לשים עוד הרבה לפני ההתארגנות הפיזית. זה באמת מה שאת אומרת, ומה ש... שוב, אנחנו פה בעצם על תקל של אנשים שאנחנו מבינים את זה. ורבים לא כל כך מודעים לנושא הזה, ובאמת מסתכלים על הסממנים החיצוניים יותר.
אז קודם כל בשביל זה אנחנו פה. לגמרי. ולא רק פה, אלא גם באימונים שלנו, בקורסים שלנו, בסדנאות שלנו, ובהחלט אנשים יכולים לעזר בכישורים שלנו. אבל זו באמת, הרבה אנשים באמת הולכים, מסתכלים קודם כל על החיצוניות. אז נכון שמבט ראשון קובע, או גם חיצוני וכו', ויש את העניין של משיכה, אבל ברגע שאנחנו מיומנים לדעת מה זאת תקשורת בין אישית, וגם הכנה מתאימה לכל מפגש כזה או אחר, ולא צריך הרבה לחשוב על זה, כן? זאת אומרת, זה לא שאנחנו יושבים עכשיו, עושים איזשהו סשן עם עצמנו, ומכינים את המיינד. אבל כשאנחנו מיומנים... זה עניין של התכווננות לגמרי, רק התכווננות. בדיוק ככה. אז אנחנו מתכוונים, בהחלט, זו ההתכווננות, ואנחנו גם, זה בא לנו באופן אוטומטי, כי כבר חווינו את זה וגם העברנו את זה, אז בהחלט אפשר לרכוש את המיומנות הזאת, וזה מה שאנחנו עושים, גם את וגם אני, כל אחד בתחום שלו. את יותר בכיוון העסקי והמחירות, אני יותר בכיוון האישי, זוגי וכמובן מערכות יחסים. בהחלט אני מקווה שמי שמאזין לנו עכשיו יצא עם איזשהו עם איזושהי תובנה חדשה. לפני שאנחנו נשמיע את השיר הבא, האם יש לך איזה טיפ ספציפי, ככה איזשהו כלי קטן לקראת דייט? נאמר, את יודעת מה, תכווני את זה בעיקר לבחורות או בעצם למי שאת חושבת לקראת דייט? כן. אני כן אגיד שאני מאוד מאוד מאמינה, בין אם זה שוב דייטים ובין אם זה פגישות אפילו עסקיות במחירות, לבוא ולהבין שאני הולכת לתת 100% ולא פחות. יפה. 100%, כי לא משנה מה, אנחנו לא יודעים מתי אנחנו הולכים לפגוש שוב את האדם שיושב מולנו, גם אם הוא לא קנה, וגם אם לא תהיה פה מערכת יחסים רצינית, וגם אם זה לא מוביל לחתונה, כפי שקיווינו ורצינו, עדיין לתת את 100%, לתת את כל כולי, לתת את כל הטוב שיש בי לתת, כדי שהצד השני יצא עם תחושה טובה, שגם אם הוא לא קנה כרגע, מתי שהוא יחזור, ואם הוא לא יחזור, אז לפחות הוא ימליץ. אז בהקשר של דייטים, אם זה לא הלך בינינו, אולי יש לו איזה חבר, דוד, אח, אי אפשר לדעת. אתה יודע, מדינת ישראל היא כזאת קטנה, יש משפט שאימא שלי תמיד הייתה אומרת, הר עם הר לא נפגש, אדם עם אדם נכון, נפגש. נכון. ולא סתם חכמנו אמרו, שלח לחמך. אז אוקיי, אנחנו עדיין בקטע של אהבה, לתת אהבה, לחוות אהבה, יום האהבה, חג האהבה. אז בואו נשמע את השיר היפה יפה, אהבת נאוריי של שלום חנוך. שוטט לבד, לא נתתי לאיש לדעת, את היית אהבת נאורה. הייתי ילד בימים חולם ממגן ושר, מדמה לי שאת שומעת את השיר הראשון בחיי. את היית אהבה
ימים שוב פרדס מתון לילת התנים ואת אוקיי, אנחנו שקענו קצת בשיחה בינינו, ככה תוך כדי השיר, לא שמנו לב שהשיר נגמר. אפשר לדבר על הנושא הזה שעות. כן, אנחנו ממש המשכנו פה בינינו, כי זה באמת נושא שלא נגמר, וזה טוב מאוד ככה. כי יש המון, המון, רק הכנה, אימון הכנה לזוגיות, כן, שאני מעביר, זה לפחות 12 מפגשים, כן, של שעה ורבע, אז תארי לעצמך כמה אפשר לדבר, אנחנו לא מדברים כמובן כל הזמן על אהבה, אלא גם כלים מעשיים. פרקטיים. פרקטיים, כי למעשה, גם הלוגו שלי אומר, התפתחות אישית כמפתח להצלחה זוגית, אבל זה בדיוק אותו דבר להסקיפ, למחירות ולכל דבר אחר. כי מה זה התפתחות אישית? כל מה שאנחנו, כשאנחנו לומדים תובנות, אנחנו מקבלים כלים חדשים. ותאמינו לי שאני יודע מה שאני מדבר על ליבי, כי גם אצלה בסדנה שהיא הזמינה אותי לשמוע את הסדנה שלה, אני יצאתי עם תובנות ועם כלים חדשים, שהוסיפו לכלים הרבים, כי מכל מלמדה הסכלתי, ואני ממשיך כל הזמן להתפתח, וזה לא משנה כמה שאני ידע, אני יודע שלא ידע מספיק. וכן, אגב, עד היום אני מפעם לפעם מעיין בחומר שספקתי בסדנה שלך. אני רואה, אתה אפילו מחזיק פה את הדפים, אז קודם כל תודה, זה ממש משמח אותי. נכון. ולכן אני ממליץ על הסדנה שלך וקורסים או whatever. שאת כמובן תספרי גם לקראת סיום. בשמחה. מה באמת את יכולה להוסיף למאזינים שלנו מהצד הזה. אבל אנחנו סיימנו את החלק הקודם לפני השיר, ודיברנו על השקעה שלך כבחורה, ככה להכין את עצמך לקראת פגישה כזאת, ואני בטוח שבחורות רבות עושות את זה, ומתוך ניסיוני, לצערי, אני יכול להגיד שאצל הגברים המודעות לכך היא פחותה וחבל, כי נכון שאומרים אין הזדמנות שנייה לרושם ראשוני. אין שני לרושם ראשוני לגמרי. אבל אפשר לתקן, בוא נאמר, אבל זה כבר לתקן. את יודעת, זה כבר לא אותו דבר. אז לך תוכיח שאתה לא כזה. ולכן טיפוח אגב, אם כבר, אז אני אעשה פרומו לשבוע הבא. בשבוע הבא אני מארח את שרון חזום, שהיא סטייליסטית, כלומר בעצם תדמיתנית ועוסקת באופנה, אז אנחנו נדבר על הצד האסתטי של ההופעה שלכם לדייטים, גם שלכן, אבל בעיקר שלכם, אני חושב שלה יהיה מה לתרום. בכל אופן, מאוד מאוד חשוב הדבר הזה, גם איך אנחנו באים לפגישות עסקיות, זה לא פחות חשוב מה שאיך שאנחנו באים לדייטים. לגמרי, הופעה חיצונית, שפת גוף. נכון, לגמרי. אני יודעת, באים אליי, אני עובד עם רבים, בעיקר בחורים, שבאים אליי ואומרים לי, חיים, יש לי בעיה עם הדייטים, אני ביישן. אוקיי. הרבה פעמים גם כשמישהו אומר אני ביישן, שבעצם כאילו כל המהות הזאת של אתה ביישן וזהו, אתה לא שום דבר אחר, אז אתה לא ביישן, יש לך שם, יש לך ייחוד מסוים, אבל יש לך חוסר ביטחון בנושא של הדייטים. ושיפור יכולת מחירה.
זה בעצם מה שאני מקנה אולי באימון שלי. אבל גם אם מישהו בא לאימון שלך או לסדנה שלך, זה בהחלט מה שהוא יכול לקבל גם בכל הנוגע לדייטים. שיפור יכולת מכירה עצמית. וזה מעלה את הביטחון עצמי, את האפשרות באמת לשווק את עצמנו. זה גם מאוד נוגע למה שאמרת מקודם. כשאתה אמרת, אני קודם כל המודעות העצמית. אז לפני שאני מחפש באמת לפזר אהבה, או יותר נכון, אם אני רוצה לקבל אהבה בכלל, אז קודם כל באמת לאהוב את עצמי. לגמרי. לאהוב את עצמי כמו שאני היום, להבין שזה הכלי שלי, זה מה שיש לי, את זה אני צריכה לאהוב, ואני אעשה הכל כדי לשפר את המודעות העצמית ולקבל את עצמי כמו שאני. את הדימוי העצמי, הביטחון העצמי. הדימוי העצמי והביטחון העצמי, ומשם לנוע הלאה. כי אם אני לא מעריך את עצמי, איך אני יכול לצפות למישהו שיעריך אותי? לגמרי, אם אני לא אוהבת את עצמי, א', אני גם לא יכולה לאהוב אנשים אחרים. את יודעת, בהרצאות שלי, כשאני מדבר על הנושא הזה של דימוי עצמי, וכיוון שאני משתמש במצגות, אז אני אומר שאני למעשה קובע מה המשתתפים אצלי בהרצאה יראו בשקף מסוים שאני רוצה להקרין אותו. נכון. כן? אותו דבר, כל מה שאנחנו חושבים על עצמנו, אנחנו כאילו מכינים את המצגת הזאת במוח שלנו. והמוח שלנו, הלא מודע, בסופו של דבר מקרין את זה על הקיר, כן? כלומר, מקרין את זה החוצה. זה נקרא חשיבה מגבילה. גם על נכון. זה אני מדברת בקורסים שלי. חשיבה מגבילה, זאת אומרת ש... יש אנשים שיוצאים מהבית ואומרים, היום אני אנסה, נכון. היום אני אשתדל, היום אני ממש רוצה שזה יקרה, אבל אתה יודע שזשהו תרגיל שאני תמיד עושה, או שאלה מאוד מאוד פשוטה כשאני שואלת, אם אתה עכשיו רוצה לצאת לרוץ, אתה אומר, אני מנסה לרוץ, אני משתדל לרוץ, נכון. או שאתה פשוט יוצא, שמנה לספורט ורץ. נכון. אז להפוך את אפילו את המילים, לשנות אותה, מי מנסה, מי משתדל, מי רוצה, אני עושה. עושה אני בדיוק. בוחר, אני בוחרת, אני בוחר למכור, אני בוחר לתת אהבה, אני בוחר לקבל אהבה. ובנוגע לכל העניין הזה של דייטינג, דרך אגב, אני רציתי ככה להוסיף איזושהי נקודה, זה גם יכול מאוד לעזור לביישנים, אפרופו. פשוט לא לשאול שאלה, לקבוע עובדה. כמו? כמו למשל, אם אנחנו מדברים על דייטים, אז לא תגידי, את רוצה אולי להיפגש כל ההססנים? מתי אני אוסף אותך? ב-8 או ב-9? לגמרי. לקבוע עובדה, נשים אוהבות ביטחון, נשים אוהבות להרגיש, וזה לא רק נשים דרך אגב, כל עולם המחירות, אפרופו אמרנו שמערכות יחסים זה מחירות לכל דבר. הקונה שיושב מולי, למה הוא יקנה ממני? כי א', ב', במחירות, ובכלל זה אמונה פלוס ביטחון. וברגע שאני קובעת עובדה, אני גורמת לצד השני להרגיש ביטחון. יש לנו הרבה הרבה דברים שקורים לנו בחיים ומעסיקים אותנו. יש לנו הרבה החלטות לקבל, אם זה ילדים, אם זה קריירה, אם זה בעל, אם זה זוגיות, אם זה בית, המון המון דברים. הדבר האחרון שאני רוצה זה, הדבר היחיד שאני רוצה זה להוריד ממנו את ה... את האיסוס או את להחליט אם לקבל החלטה נכונה או לא. ואז אני קובעת לו עובדה, ובזה שאני קובעת לו עובדה, אני פותרת אותו מזה, אני בעצם מקנה לו ביטחון. וכמו בזוגיות, כשגבר הוא המחזר, במחירה, המוכר הוא המוביל. יפה, יפה. למרות שאני יודע שיש גם גברים, וזה מהצד הגברי שלי, שגם נהנים כאשר יש אישה יוזמת או בחורה יוזמת, וזה גם יפה. הרבה פעמים אנחנו מחכים לחסדים, אולי אם ירצה אותי או לא, וכן, גם בחורה יכולה להגיד, אני נהניתי מהפגישה איתך, מתי אנחנו נפגשים שוב. זה בסדר. כלומר, החיזור או ההפגנת ביטחון יכול להיות גם מהצד השני, ויש גברים שאוהבים את זה, וזה בסדר גמור. אני יודע שאני אוהב גם שיש מולי גם לא רק מישהו, אלא גם מישהי שיכולה לקחת יוזמה.
אבל אני יכול להעיד שהזוגיות הנוכחית שלי היא כתוצאה מיוזמת הבת זוג שלי יותר כן. ממה שיוזמה שלי. אבל זה החמיא לי. בכל אופן, כן, לפני שאנחנו ככה מתקרבים בצעדי ענק לסיום, ואני רוצה להגיד לך שאני אישית מאוד נהניתי מהשיחה בינינו. אני לא מאמינה שאנחנו כבר מסיימים. הזמן זה דבר ממש ממש, אם היינו יכולים קצת להעיט אותו, אבל זה מה שיש. אז אני ככה בשיחה שלנו הבנתי שיש לך איזה סדנה מחר או משהו. כן, בואי ספרי לנו איזו סדנה. יופי, אז האמת שזאת הסדנה שאתה היית בה, סדנה לשיפור יכולות מכירה, בעיקר מי שמגיע זה בעלי עסקים ואנשי מכירות, עסקים קטנים ובינוניים. מחרתי לנו סדנה מרתקת ומעשירה, בשעה 5:30 אנחנו מתחילים, 9:30 הסיום. איפה? רחוב 4-16. יפה, יפה. אתה כבר מכיר. נכון. רחוב 4-16 בתל אביב. באמת, מי שככה מאזין לנו עכשיו, נשמע לו מעניין לבוא ולשפר את המחירות שלו בעסק או במקום העבודה, אני אשמח לתרום ולתת. יפה, יפה. ומוזמן לחייג אליי, להתקשר אליי. יפה, אולי אפילו אני אגיע שוב. אני אשמח. הנה, הזמנתי את עצמי, יוזמה. אוקיי. אז חברים וחברות, לקראת סיום השעה שלנו, אני רוצה באמת להודות לאורחת שלי ליבי אברמוב ולכם כמובן שהייתם איתנו הערב, ולהזמין אתכם להיות איתי ועם אורחיי בכל שלישי בשעה 22:00. ועוד אני רוצה להזמין אתכם לפנות אליי או לליבי בטלפון, במייל, בעמודי הפייסבוק שלנו, להיפגש איתנו לשיחת אבחון, ייעוץ, הכוונה, ללא עלות וללא מחויבות. אגב, לא שאלתי אותך, אבל הנה את מחויבת לזה. אז זכרו, החיים... קבעת העובדה. נכון, דיברנו על יוזמה. אז זכרו, החיים הם טובים, אבל יכולים להיות הרבה הרבה יותר טובים. אז קחו אחריות עליהם ותענו... רצית להוסיף עוד מילה? כן, אני אשמח ככה לתת גם את הפרטים שלי ברשותך. כן. אז טלפון שלי זה 0506-3043-31. פייסבוק, ניתן למצוא אותי תחת השם ליבי אברמוב באנגלית, כמו ששומעים, L-I-B-I אברמוב, או הדף העסקי שלי, ליבי אברמוב, שיפור יכולות מכירה בעברית. אתר האינטרנט www.mysalesimprovement.com, אני אשמח לפגוש אתכם שם. יפה, אגב כל זה אפשר יהיה גם לשמוע בשידור החוזר ביום חמישי, אז כך שיהיה יותר זמן לרשום בקצב שלכם את כל הפרטים האלה, ואני באמת רוצה להודות לכם ולהישמע בשבוע הבא. אני חיים רוטר, כאן בשבילכם מכל הלב. איזה כיף, תודה חיים. תודה ליבי. שהזמן לא עובר, שאני לא בוכה. אל תגיד שאתה לא אוהב אותי. אתה יכול לבכות, להסתובב אל הקר, לגעת ברגע בזמן שנשבר.